ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בשבוע מאוד מיוחד. לפנינו הייתה הילולה של רבי יהודה בר אילאי ורבי מאיר בעל הנס ביום ראשון, ואנחנו עכשיו לפני הילולה של רבי שמעון בר יוחאי. הקהל הקדוש שמתפלל בבית המדרש הזה יודע כמה הייתה דבוקה נפשו של מור אבא, רב אליהו עליו השלום, בנפשו, נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. כל שנה היה הולך לציון שלו, וגם לפעמים במשך השנה. ויש שם ניסים ופלאות גדולים, ממש דברים לא ישוערו מרוב הגודל. יש לו כך הרבה מעשים שאני מכיר סביב הציון של רבי שמעון, שהוא פשוט לא יאומן כי יסופר. אנחנו נקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמת יצחק הזוגי בן פרחה, שהערב פקידת שנתו. רוח השם תנחנו בגן עדן. נתחיל בפרשת השבוע. כידוע, פרשת בחוקותיי היא פרשה שעוסקת בה אם בחוקותיי תלכו ואם לא. ואבן עזרא מאיר הערה, אומר, תשים לב שהפסוקים שעוסקים באם בחוקותיי תלכו, הברכות הן קצרות, מעט פסוקים, 11 פסוקים בערך. והפסוקים שעוסקים בחלילה בהפך, זה ארוכים מאוד, יש שם הרבה פסוקים. למה העריכו בתוכחה יותר ממה שהעריכו בברכה? אז הוא אומר, בלשונו החריפה של אבן עזרא, וריקי מוח אמרו, כי הקללות רבות מהברכות, ולא אמרו אמת. רק נאמרו הברכות כלל, ונאמרו בקללות פרטים לירא ולהפחיד השומעים. הוא אומר, באמת הברכות הן הרבה יותר. רק שהברכות נאמרו בנסתר כזה, אין הברכה שורה, אלא בדבר הסמוי מן העין. והכללות פרטו אותם. למה? כדי להבהיל ולירא את האנשים. מעניין שמה שאבן עזרא אומר, זה כתוב בתיקוני זוהר, נגיע לזה עוד מעט בהמשך, שזה פירוש פלא. והמסתכל היטב התבררו לו דבריי. כך כותב אבן עזרא, שורה וחצי. ובאמת, מה הם הברכות שנאמרו? אז הברכות הן מחולקות לכמה דברים. אם בחוקותיי תלכו ומצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אז יש שם שני פסוקים על ברכת הארץ. אבל כמו שאומר אבן עזרא, זה כלל. מה זאת אומרת כלל? יש לך כותרת. תחת הכותרת הזאת נכנסים הרבה פרטים. נתתי גשמיכם בעיתם, נתנה הארץ סבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיישת בציר, ובציר השיג את זרה, ואכלתם לחמכם לסור, וישבתם לבטח בארציכם. זה מצד הכלכלה שבארץ. ואנחנו כבר יודעים כמה זה נכון. הברכה השנייה היא הניצחון על האויבים. ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ. חיה רעה כאן הכוונה לבני אדם שהם חיות רעות. וחרב לא תעבור בארציכם, ורדפתם את אויביכם, ונפלו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדפו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב, פעמיים כתוב, וברוך השם גם את זה אנחנו רואים בדורנו. את כל ההבטחות האלה אנחנו זוכים לראות בדורנו בפלא גדול. והשלב השלישי של הברכות, הוא צריך הסבר. כתוב, ופניתי אליכם, והפרתי אתכם והרבתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם. מה כתוב כאן? אומר רש"י, ופניתי אליכם והפרתי אתכם, הכוונה שיהיו תהיו הרבה, וגם את זה ברוך השם אנחנו רואים בדורנו, שהפריון של עם ישראל הוא למעלה מכל קנה מידה
של כל אומה אחרת שהם בקנה מידה של ההכנסה של עם ישראל. והרבעתי אתכם, אומר רש"י, בקומה זקופה. כי אם הפרעתי אתכם, אם אלה הרבעתי אתכם, מה זה הרבעתי אתכם? אז אומרים, מפרשים בקומה זקופה. והקימותי את בריתי אתכם, ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו. אז יש שואלים, כבר דיברת מקודם על ברכת הארץ, מה הוספת? אומר המהר"ם אלשיך, דבר מעניין, ולא יעלה על רוחכם, כי יהיה לריבוי העצום ההוא דוחק בלחם. יש כאלה ריבויים אומרים, אם יהיה ריבוי אוכלוסין, לא תהיה פרנסה. יש כאלה. יש אפילו כתב איזה פעם ספר מישהו, כתב פיצוץ אוכלוסין. זה שהעולם מתרבה באוכלוסין, זה יגמור את מקורות המזון. הוא מסתבר שזה בדיוק הולך הפוך. ככל שהעולם מתרבה באוכלוסין, כך מתרבים מקורות המזון. ככל שמתרבה באוכלוסין, כך מתרבות מקורות האנרגיה. וכל אלה שניסו להפחיד את העולם ולעודד הפלות ולעודד משפחות ללא ילדים, כל מיני דברים כאלה שהם הפך השכל, התבססו על העובדה שאם יהיו הרבה אנשים בעולם, אז העולם יהיה רעב, ומסתבר שזה בדיוק הפוך. ואומר האלשך, וכדאי ללמוד מאלשך, אומר האלשך, שימי לב למה הפסוק הזה נאמר פה, אחרי שאמר הקדוש ברוך הוא, והפרעתי אתכם והרבעתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם, הוא אומר לכם, דו לכם, ככל שיותר יתרבו אנשים, כך יותר תתרבה הברכה. כי אל תחשוב של לריבוי העצום יהיה דוחק בלחם, כי אם הריבוי הוא, הודיעכם, כי הנה ואכלתם ישן נושן, וישן לפני חדש תוציאו. והרב עליו שלום תמיד היה מזכיר את הפירוש, הוא אומר, מה זה תוציאו? לאיפה תוציאו? אומר, תייצאו לחוץ לארץ, כן? ואחרי השפע הכלכלי הזה, והשפע הניצחון על אויבות אומות העולם, נתתי משכני בתוככם, ולא תגאל נפשי אתכם, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם אלוקים, ואתם תהיו לי לעם. מאוד מעניין שכל הברכות שכתובות פה, הן מתקיימות בדורנו. בית מקדש עוד לא ראינו, אבל אין ספק שהקדוש ברוך הוא מרוצה ממעשה עם ישראל. מרוצה ממעשה עם ישראל. אנחנו כנראה הולכים בחוקותיו. באמת יש ריבוי גדול של תורה בעם ישראל. אל תפתח רדיו, כי לא תשמע. אם תפתח רדיו השבוע, אף אחד לא יספר לך על ההילולה ברשב"י. ההילולה ברשב"י, אין לך סנגוריה לעם ישראל יותר מההילולה ברשב"י. למה? אתה רואה שמה מאות אלפים שמגיעים בדוח הגדול, בנסיעות ארוכות, וזה פלא גדול. אין דבר כזה בכל המדינה. הילולה כזאת גדולה. אין. אין דבר כזה. זאת הילולה שממשיכה כבר אלפי שנים. אלפי שנים. זה דבר פלא הדבר הזה. איזה כוח יש לרבי שמעון. וזה מוכיח כמה עם ישראל דבק בקדושה. ולמה ההילולה לא גודלת? כי אין מספיק אוטובוסים במדינה. זו הסיבה העיקרית. נגמרו האוטובוסים. זו הסיבה. אין מספיק. מיצו את כל כוח האוטובוסים של המדינה, ולכן ההילולה מגיעה רק ל-600,000. בעזר השם, יקנו עוד אוטובוסים, יבואו עוד אנשים. בהמשך הפרשה כתוב, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות להם עבדים, ואשבור מוטות עולכם, והולך אתכם קוממיות. שוב אומר שם הרש"י בקומה זקופה. פעמיים הוא מברך קומה זקופה. מה זה פעמיים קומה זקופה? למה הקושייה פה? הקושייה היא, כיוון שכתוב בהלכה, שאסור לאדם להלך בקומה זקופה, כך כתוב בשולחן ערוך. סימן ב' ממש בהתחלה, והמקור הוא בגמרא, כתוב בגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם ללך בארבע אמות בקומה זקופה. משום שנאמר, מלוא כל הארץ כבודו, אדם אסור ללכת עם האף למעלה. כן? ומה פירוש מלוא כל הארץ כבודו? אומר רש"י, שכבוד השם משתרבב ויורד למטה.
והזוקף כמותו, קומתו, כאילו נראה כמו דוחק רגלי השכינה. אתה מכיר שהקדוש ברוך הוא נמצא פה? אז תלך ברגש. אל תלך מנופח, כן? כך כתוב, אסור לאדם להלך 400 בקומה זקופה. אז איך התורה מברכת אותנו, והולך אותך עם קוממיות בקומה זקופה פעמיים בפרשה? פעמיים. זה, צריך להבין את זה. ועוד כתוב, על הפסוק, ועיניו לא נסע אל גילולי ישראל, זאת אומרת, גמרא במסכת סנהדרין, עוסקת באנשים שלא עבדו עבודה זרה. אז כתוב בגמרא בסנהדרין שלא הלך בקומה זקופה. למה? שכל המתגאה כאילו עובד עבודה זרה. כן? וכל מי שיש בו גסות רוח, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בעולם. כן? או אני, או הוא. אז אם כל כך החמירו חכמנו בקומה זקופה, שאדם לא ילך מנופח ככה, אז איך מברכים אותנו בפרשה במים, בקומה זקופה? שאלה קשה מדי, נכון? זה לא, זה סתירה מן ההווה. ועוד, אוסיף לכם. הגמרא אומרת לנו רבנן, שישה דברים גנאי לתלמיד חכם. על יצא כשהוא מבוסם לשוק, ולא יצא במנהלים מטולאים, ולא יצא יחידי בלילה, ולא יספר עם אישה בשוק, ולא ייכנס באחרונה לבית המדרש, ולא יסב בחבורה של עמי הארץ, ויש אומרים, אל יפסיע פסיעה גסה, ואל ילך בקומה זקופה. וכך כותב הרמב״ם בהלכות דעות, לא ילך תלמיד חכם בקומה זקופה. כן? שכל מי שהולך בקומה זקופה, כאילו דוחק רגלי השכינה, אז כתוב שלא ילך תלמיד חכם בקומה זקופה. ויש, האור החיים הקדוש, בספר חפץ השם על מסכת ברכות, שואל, רגע, מקודם אמרת על כל אדם שאסור, ועכשיו אתה אומר על תלמיד חכם שאסור, האם זה רק הלכה לתלמידי חכמים, או זה הלכה לכל אדם? אז הוא אומר, הנה פשיטה דה מילתה לכולי על מהסירה, אסור לכולם. ולמה הגמרא הדגישה דווקא תלמיד חכם, וגם הרמב״ם הדגיש דווקא תלמיד חכם, מה יש בהם? אז הוא אומר, גם אם אדם זוקף את קומתו, לא בגלל שהוא מתגאה. סתם, תפוס לו אגב, אז הוא הולך ככה, קומה זקופה. הוא אומר, תלמיד חכם צריך להיזהר בשום אופן. גם אם יש איזו סיבה חיצונית שבגללה הוא צריך ללכת עם קומה זקופה, אל תלך. שלא ייראה כאילו אתה מתנשא על הבריות. אנשים מאוד רגילים. יש... בסיפור של רבי עקיבא כתוב שרבי עקיבא היה מעולה וצנוע. שואל תוספות, איך מעולה וצנוע? איך כתוב? לא היה תמיד חכם, לא יודע כרוך טוב, אבל מעולה וצנוע, נכון? כך כתוב שם עם הסיפור של רחל, בת כלבה סבוע. כתוב, הוא היה אומר, מי ייתן תמיד חכם וישכן לו כחמור. זה נקרא מעולה וצנוע. איך זה מעולה וצנוע? אמר תוספות, כי תלמידי חכמים היו נראים להם כאילו הם מתנשאים על הציבור. כאילו מתגאים. לכן אומר, אור החיים הקדוש, תלמיד חכם על אחת כמה וכמה צריך להיות שייף איל ושייף נפיק, והוא צריך להיזהר מנדנות גאווה אפילו כהוא זה. שלא חלילה יחשבו שהוא מתנשא לציבור, חס ושלום. אין לו שום צד, להפך, הוא רק שליח השם. לכן הגמרא הזכירה במיוחד את ההלכה הזאת של תלמיד חכם, שלא ילך בקומה זקופה, אפילו אם כואב לו הגוף, ואפילו אם מכל סיבה אחרת, צריך להרחיק מעליו כל חשד, כדי שיהיה נקי ובר בעיני אלוהים ואדם, הוא פשוט. כך אומר אור החיים. אז אם כן, למדנו. ויש עוד דין בנושא הזה. למה אני מזכיר את זה הרבה? כי זה לכאורה קושיה.
יש כתוב על דוד המלך בפרקי אבות, אנחנו קוראים, ומה דוד המלך שלא למד מהחיתופל אלא שני דברים, קראו רבי אלופי יהודאי, אנחנו מזכירים את זה בפרקי אבות פרק ו. אז בפירוש המיוחס לרש"י כתוב, שפעם אחת מצאו החיתופל לדוד, שהיה נכנס לבית המדרש בקומה זקופה, ואמר לו, ולא כבר נאמר, ומקדשי תיראו, שצריך לו לאדם להיכנס במורה, כדי שתהיה עליו אימת שמיים. ועוד נאמר, בבית אלוהים נהלך ברגש, לשון אימה ופחד. אז אם כן, למה אומר החיתופל לדוד, למה אתה נכנס בקומה זקופה? ודוד למד את זה ממנו. כן? אז יש מקשים, מה, רק לבית מדרש אסור? הרי אמרנו שאסור בכלל. כן? כך מקשה חידה בברכי יוסף. והוא אומר כמה תירוצים. אבל אחד התירוצים הוא שמלך, כתוב על מלך, סום תשים עליך מלך, שתהה אמתו עליך. זאת אומרת, מלך צריך להתנהל באופן שאמתו תהיה מוטלת על הבריות. אז הוא צריך ללכת בקומה זקופה. חובה על המלך ללכת בקומה זקופה. כן? כדי שתהיה מוטלת על הבריות. אומר אחיתופל לדוד, זה נכון. מחוץ לבית מדרש, בתור מלך, אתה חייב ללכת בקומה זקופה. אבל בבית מדרש, לא. שנאמר, בית אלוקים תלך ברגש, והוא קיבל את דעתו. ולכן גם יש הלכה מיוחדת לגבי מלך שאומרת, שהוא צריך להיות בענווה גדולה. לבלתי רום לבבו מאחיו. זאת אומרת, כלפי החוץ, הוא שום תשים עליך מלך, שתהיה אמתו עליך. כלפי פנים, הוא צריך לבלתי רום לבבו מאחיו. יש שתי בחינות שונות. יש פנים ויש חוץ. וזה לא פשוט, כי לפעמים אדם, כשכלפי החוץ, כולם מכבדים אותו, משתחווים לו, מייחלים למוצא פיו, ועומדים בפתח ביתו, ולכל פקודתו, הוא עלול שתזוח דעתו. לכן התורה ציוותה במיוחד, מצד אחד, שום תשים עליך המלך, ומצד שני, לבל תירום לבבו מאחיו. אז זה תירצנו על תלמיד חכם, ותירצנו על מלך, אבל איך נתרץ על הפרשה? שהתורה אומרת כאן במים, פעמיים, גם על הפסוק, והפרטי אתכם והרבתי אתכם, אומר רש"י בשם המדרש, בקומה זקופה, וגם, והולך אתכם קוממיות, שזה הברכה הגדולה, כן? גם רש"י אומר בקומה זקופה. אז פעמיים קומה זקופה, מה זה? מה התשובה? ככה מקשה בצדה לדרך, והתשובה היא, חייבת להיות תשובה פשוטה, כי הקושיה כל כך גדולה, חייבת להיות תשובה מאוד פשוטה. מה התשובה הפשוטה? יש הבדל עצום בין גאווה של אדם פרטי לגאווה של כלל ישראל. כשהתורה מברכת אותנו בפרשת בחוקותיי, ובהולך אתכם קוממיות, זה לא כל פלוני ואלמוני, זה עם ישראל שתהה גאוותו ואימתו מוטלת על העמים. כך אומרת הגמרא מסכת חגיגה, על הפסוק שנאמר בשעת החורבן בירמיהו, ואם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. מה זה גבה? גבה אומרת הגמרא, מה זה מסתרים קודם כל? מהי במסתרים? אמר רב שמואל בר איניה, משמי דרב, מקום יש לו לקדוש ברוך הוא שבוכה בו ומסתרים שמו. ומה מפני גבה? אמר רב שמואל בר יצחק, מפני גאוותם של ישראל שנטלה מהם ונתנה לעובדה כוכבים. על כך שעם ישראל הוא לא מכובד בין אומות העולם, הקדוש ברוך הוא בוכה. אם לא תשמעו במסתרים, תבכה נפשי מפני גבה. לאדם פרטי גאווה זה לא דבר מכובד. אבל לעם ישראל יש מצווה מיוחדת להגדיל את גאוותו של עם ישראל. פירוש שני אומרת הגמרא,
רב שמואל בר נחמני אמר מפני גאוותה של מלכות שמיים שנתלה. שזה משתקף כמובן בגאוותם של ישראל. שאם גאוותם של ישראל ניטלת, אז זה חילול השם בעולם. ואם גאוותם של ישראל עולה, אז זה קידוש השם בעולם. כשכתוב בפרשה והולך אתכם כממיות, זה בקומה זקופה, פירושו הולך את עם ישראל, שעם ישראל ילך בקומה זקופה. פעמיים. פעמיים עם ישראל, שכל העולם וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך, שזה ברוך השם, אנחנו זוכים בדור הזה לראות את זה כל פעם, כל פעם מתחדש והולך, איך אומות העולם רואים את גאוותם של ישראל. אשרנו מה טוב חלקנו, וכל זה כמובן הוא חלק מתהליך שאנחנו רואים אותו כתהליך הרוחני, גם כלכלי וגם רוחני, בעיקר בציון של רבי שמעון. למה בציון של רבי שמעון? מה יש בציון של רבי שמעון? אז יש בחז"ל במקומות רבים כתוב שכאשר הקדוש ברוך הוא סילק את שכינתו מבית המקדש שנחרב, אז הוא משרה את שכינתו בביתם של צדיקים. ולכן כתוב, גדול סילוקם של צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא יותר מחורבם את המקדש. כי הם אלה שמביאים את קדושת השם למציאות. ואם מציע לכל אחד ללמוד בליל ל"ג בעומר את הספר הילול הרבה, שכתב אותו רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שהוא ליקוט מכל מיני מקומות, מחז"ל, גם בגמרא, גם במשנה, גם במדרשים, גם בזוהר, בעיקר בזוהר, ושם הוא מביא קטעים מהזוהר שמסבירים מי זה רבי שמעון, קצת נלמד בהמשך השעה הזאת, אבל בבסיס שמה הוא מסביר שבית מקדש של מטה הוא כידוע כנגד בית מקדש של מעלה, כמו שנאמר בתורה, כן, וראה ועשה כאשר אתה מוראה בהר. משה רבנו רואה למעלה איך נראה המשכן, יורד למטה ועושה אותו. מקדש של מטה כנגד מקדש של מעלה. זאת אומרת, המקדש פה במציאות הוא שיקוף של העולמות העליונים. וכשנחרב הבית, מה שיש בו על האדמות העליונים נשאר, לא נחרב, אבל צריך להמשיך אותו. ורבי שמעון הולך ומתאר אותו בספרים שלו, בספר הזוהר, בספרים שהוא כתב, כדי שיהיה לנו קצת הבנה מה מתרחש שם. אנחנו בדרך כלל לא ראינו בית מקדש, ולא יודעים איך זה נראה, ולא יודעים מה קורה ומה עושים הכהנים, ומה העבודה, ומה המשמעות של כל דבר ודבר בית המקדש. אבל המשמעות שלו היא חיבור עולם של מטה עם עולם, כמו שיעקב רואה בחלום סולם יעקב. ולכן, מי שזוכה ללמוד את הספר של רבי שמעון, זוכה באמת להתחבר למקדש השם כוננו ידיך. רבי שמעון כותב את הספר שלו שהוא תיאור רוחני של מה שקורה במקדש, תיאור רוחני, שכשאדם לומד את הספר הזה הוא יכול לזכות להשגות הרוחניות כמו שיש בבית המקדש. זה המטרה של הספר. תכתוב, תקרא אותו, תלמד אותו, כמה שתלמד אותו יותר, יותר תהיה כאילו ביקרת שם בהיכל, בעזרות, בקודש, אולי גם בקודש הקודשים. וזה המשמעות אגב של השיר בר יוחאי. בר יוחאי, כל השיר הזה מתאר לנו את רבי שמעון בקודש הקודשים, עצי שיטים עומדים, נשאת ציץ נזר הקודש. מתואר רבי שמעון כמו כהן גדול, לבושי חושן, תומך ואורך. מתוארת המדרגה של רבי שמעון כאילו הוא כהן גדול. איזה כהן גדול? הרי לא היה בית מקדש בימיו של רבי שמעון, נחרב בימיו של רבי עקיבא.
אבל בכל אופן, המדרגה הרוחנית של בית המקדש לא עזבה את הארץ. והיא נמצאת בבתיהם של צדיקים. כך רבי שמעון לביא מסביר לנו, אתה רוצה להאמין בזה רבי שמעון? רבי שמעון הוא, אף על פי שנחרב בית מקדש, מביא לך הביתה את המדרגה של בית המקדש. נותן לך לטעום, תאמור, הוא, מה זה בית מקדש? תחוש את הקדושה, את קודש הקודשים. תחוש מה זה ציץ נזר הקודש. מה זה לבוש... אשרי העם, הם לומדיך, אשרי העומדים על שדיך, לבושי חושי, חושן, תומך ואורך. אתם שלומדים את התורה שלו, תזכו להיות כמו לבושי חושן. לא רק הוא, כל מי שלומד את תורתו. זה המדרגה. ולכן כדי לכתוב את התורה הגדולה הזאת, מופיע בזוהר, כתוב ש... יושב רבי שמעון וכותב את הספר הזה, ספר הזוהר, לא לבד. קרא לכם את הלשון שמופיע ב... גם בפרפת כתבו וגם בתיקוני הזוהר, בתחילה. רבי שמעון בר יוחאי אז לב ערק למד ברד אלוד. והתגנז בחד מערתה. הסיפור שאנחנו מכירים מהגמרא מסכת שבת, הזוהר מסביר אותו בלשונו, איך בורח רבי שמעון למערה במדבר דלוד, יחד עם רבי אלעזר בנו, התרחש ליוניסה, ונפק לאו חד חרובה, וחד מעיינה דמיה, אך ליה מהאו חרובה, ושתען מהין מעיין, אב אליהו, זיכרונו לברכה, את אלון בכל יום התרזימני, ואו לפלון ולא ידע איניש בו. כל יום פעמיים היה מגיע אליהו הנביא, מלמד אותם. מה הוא לימד אותם? הוא לא לבד לימד אותם. מלבד מה שאליהו הנביא מגיע לשם, כתוב שבשעה שרבי שמעון וחבריו יזהירו, כד התקנשו למעבד היחיבורה, רשותה התייהב להון ולאליהו עם ההון, ולכל נשמתים דמטבטען, כל נשמות הצדיקים שהיו בישיבות, זאת אומרת, הלל, שמאי, רבי שמעון בן גמליאל, שמעון הצדיק, כל אותם האלה שאנחנו מכירים אותם מפרקי אבות, כל נשמות הצדיקים שהיו בישיבות, נשמתים דמטבטען, אלה שלשמו, נשמות הצדיקים שהיו עוסקים בתורה, ניתנה להם רשות לנחתא בניו, ניתנה להם רשות לרדת אליהם וללמד אותם את כל סודות התורה, כל אלה הסודות שנצטברו במשך מאות ואלפי שנים. את כל הסודות האלה ולכל מלאכיה, באתקסיה וברוך סוכל. ועוד כתוב במקום אחר שניתנה רשות גם לנשמתים דמטיבת האילהה וגם שמטיבת התתאה. זאת אומרת, גם אלה שנמצאים למעלה, וגם אלה שנמצאים פה בעולם. כן? ולשבע טורין אילאין, מי זה שבע ההרים הגדולים, דינון תלת אבהן, שלושה אבות, וראיה מאמנה, ואהרון ודוד ושלמה ואליהו ומהיון, ולכולם ניתנה רשות לבוא, לשבת איתם, ללמד איתם, כדי שיוכלו לכתוב לנו איך מרגיש אדם כשהוא נמצא בבית המקדש. איזה מדרגה רוחנית הוא יכול להגיע, ואנחנו באמת יכולים להגיע למקום הזה. בשביל מה הלימוד הזה? אז יש בזוהר כתוב, שכשהם יושבים ולומדים, בתוך כדי לימוד, מדי פעם מגיע אליהו הנביא, והולך. ובא אליהו, וקם החיילי דנשמתים, ושכינת על כולם, ואומר לו לרבי שמעון, רבי שמעון, אתה הוא האילן העליון. מה פירוש האילן העליון? יש תיאור
בחלום של נבוכדנצר, בספר דניאל, שהוא חולם נבוכדנצר על אילן שנופו לכל העולם, מסוף העולם ועד סופו. ובאילן הזה יש כל הציפורים, ותחתיו נשמעות, נמצאות כל החיות והבהמות, וכולם אוכלים מפירותיו. בקיצור, אילן של עץ של כל העולם כולו. מקצה הארץ ותקצה הארץ וגובו עד לשמיים. והוא לא מבין מה החלום הזה. והחלום הזה, חולם לנבוכדנצר, האילן נגדע. והוא נבהל. ודניאל מסביר לו ואומר לו, דע לך, אתה הוא האילן. אתה הוא האילן העליון, שאתה מלך העולם נבוכדנצר, וכל העולם ניזון ממך. אבל אתה, נבוכדנצר, תחתך. יחתכו את האילן, גודו אילנה. ובאמת כך קרה לנבוכדנצר. נחתך, נזרק, נטרד. כי זה מלכות זמנית. אין לו מלכות קבע. היה זמן מסוים, נבוכדנצר היה זה. אבל אומר הזוהר, אומר אליהו הנביא לרבי שמעון, רבי שמעון, רבי רבי, אנט הוא אילנה דרבה ותקיף באורייתא. אתה האילן שמתעצם בלימוד תורה. בענפים דילך, דהינו נברין קדישין, כמה אופין שר ינדמן. כמה הנשמות יחיו, אתה כמו אילן שמחיה את כל המציאות כולה. הוא אומר, דע לך. וכמה בני נשה, כמה בני אדם, לטאטה, פה בעולם הזה, התפרנסו מהחיבור הדילך, יחיו. כמו שמהאילן הגדול הזה, כל הציפורים, כל בעלי החיים, כל בני אדם, חיו מהאילן ההוא של נבוכדנצר, שנפל. הוא אומר, האילן שלך, רבי שמעון, לא נופל. הוא מחזיק מעכשיו לאלפי שנים. ומהאילן הזה שלך יחיו כדתגלה לטאטה בדרה בתרה בסוף יומיה. כשבסוף הימים, בדור האחרון, התגלה הכוח הזה, יחיו ממנו אלפים. ואשרנו שאנחנו בדור שרואים את זה. אנחנו בדור הזה שאנחנו רואים כמה אנשים מתחיים מרבי שמעון. אתם שואלים, מה אתם מתחיים מרבי שמעון? מה אתם למירון? מה קיבלתם? נתנו לכם איזה כסף, מתנה, פרנסה, חשבון לבנק, מה נתנו לכם? מה, באנו בשביל כסף? באנו בשביל לקבל חיים. לקבל חיות, לקבל עוצמה, לקבל קדושה, לקבל טהרה, לקבל ברכה, לקבל... ובאמת זה הכוח של רבי שמעון. רבנו, מרן, הרב זצ"ל, יש כל כך הרבה סיפורים עליו, בסיפור של רבי שמעון, אני אספר אותם, אני מפחד לא ליפול מרוב התרגשות. כי זה דברים פלא. גם השבוע עוד מישהו בא סיפר לי סיפור שאני מכיר אותו, אבל הוא סיפר לי את הסיפור הזה, מה שנקרא בפרטים, ואני פשוט נפלתי מפחד. אבל סיפור, אחד הסיפורים המפורסמים הידועים, זה הסיפור שמספרים על הרב בערב מלחמת ששת הימים, שכידוע כל שנה היה הולך למירון. בשנה של ששת הימים, בתפשין כפזיים, הוא תכנן להגיע גם למירון, כמו כל שנה. וזה היה כמה ימים לפני ששת הימים, שכידוע התחיל בכ"ה אייר, המלחמה התחילה. כ"ח אייר, שוחררה ירושלים, כ"ה התחילה המלחמה. ובכ"ה אייר, בי"ח אייר, בל"ג בעומר, הרב בדרך, ובלילה הוא חולם את רבי שמעון, ואומר לו, אתה בדרך למירון? אני לא במירון. אני נמצא עם החיילים בגבול הדרום. אלה שעומדים להילחם עם אויבינו ושנאינו. אם אתה רוצה לפגוש אותי, תבוא לשם. והרב, במקום לנסוע צפון, נסע דרומה, לפגוש את רבי שמעון. כי רבי שמעון יש לו חרב. והחרב של רבי שמעון, אבוי למי שעומד בדרכו. וחרב הוצאת מתארה, שלפת נגד צורריך. זה לא סיפור של פעם. זה סיפור אחד.
וסיפור שני, זה אני שמעתי, הסיפור אפילו שמעתי מהרב בעצמו. הרב סיפר את זה, כמה פעמים שמעתי אותו. זה סיפור פלא. שבמלחמת יום כיפור, אני זוכר שהרב... סיפר שהוא התקשר לרב דוד דיין, עליו השלום, שהיה הרב של צפת, ואמר לו, סע למירון לקבר של רשב"י. המצרים נכנסים דרך התעלה, הסורים נכנסים, מאיימים, על עמך ירים וסוד, התייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונכחידי מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. רבי שמעון יכול לעמוד לעם ישראל בשעת הדחק. אומר לו הרב דיין, איך אני אסע? הכל פה מלחמה? אמר לו, תעשה כל מאמץ לנסוע. רד, תצא, תמצא דרך. ואז הרב דיין יוצא, והוא רואה איזה רכב צבאי נוסע. הוא עוצר אותו. אמר לו, מה? ומקח אותי לרשב"י. אמר לו, למה לרשב"י? להתפלל, אמר לו, כבר הכל אבוד. עם ישראל נפל, חס ושלום. אמר לו, צה"ל כבר לא מסוגל לעצור את הסורים, הם מתקדמים, אין מה לעשות. אבוד, חבל לך לנסוע. אמר לו, אבל הרב אמר לי. אמר לו, אתה, אני אקח אותך, מה יש לי לעשות? לקח אותו למירון. הוא ישב שם והתפלל שעה, שעתיים. כשהוא יוצא, אמר בדעתו, את מי אני אמצא עכשיו? אף אחד לא מסתובב. הוא יוצא החוצה, הוא רואה את אותו אוטו שהביא אותו, מחכה לו בחוץ. אמר לו, מה? אמר לו, בשעתיים האלה שאתה מתפלל פה, כל המערכה התהפכה. כל המערכה התהפכה. ואני באתי במיוחד לקחת אותך חזרה לבית, כי אני יודע מה קרה בשעתיים האלה. איך התהפכה המערכה. זה סיפור שני להבין מה זה רבי שמעון אילן, רבי רבי, אנטו אילנה. אתה אילן שמספק חיים לכולם. אנשים מרגישים את זה. גם לא אנשים כמו הרב, אנשים פשוטים. מגיעים למירון, מרגישים. מרגישים את הצינור החיים שיש שם, איזה חיות יש שם. איזה כוח, איזה חיות, איזה פלא יש שם. איזה פלא. הסיפור השלישי, ש... סיפר לי הרב שאול דימרי מטבריה, הוא אומר שבמלחמת המפרץ, הרב אמר לו, הוא היה ממונה על מקומות הקדושים, אמר לו, בוא תפתח את המערה שנמצאת מתחת לציון, איפה שבאמת הקברים נמצאים. אז הוא בא עם המפתחות, והרב נכנס שם עם כמה צדיקים ועובדי השם, והוא אומר לו, תיזהר שאף אחד לא יתקרב למערה שאנחנו בפנים. תיזהר שאף אחד לא יקרה למערה. אז הוא סיפר לי, הוא אומר, אני עומד בחוץ, אומר, אף אחד לא יתקרב. הוא אומר, יש שם במקרה הזה כתב טלוויזיה, שמע שיש שם תפילה, בא עם המצלמה להיכנס, אני אומר לו, אל תיכנס, הרב יזהיר, לא להתקרב. לא. עזה פנים ועזות פנים. אומר, הוא מתקרב למערה, התקרב אליה קצת, אומר, אני הייתי שם, ראיתי. התפוצץ לו אמנו המצלמה, הוא נפצע ונפל, לקחו אותו לבית החולים בצפת, ואני אמרתי לו, אמרתי לך, אל תתקרב. אל תתקרב. סכנה. הוא אומר, אני מעיד אישית, הייתי שם, ראיתי את זה. אני הזהרתי אותו, הוא לא שמע, וזה מה שקרה לו. אומר, הרב יחד בפנים, מתפלל, גמר את התפילה, יוצא החוצה, אומר לי, רבי שמעון, הכל בסדר, התקבלה התפילה. אני אומר, למה התקבלה התפילה? הוא אומר לה, בפורים תיגמר המלחמה. וכך הווה, שומר שבוע אחרי זה בפורים, נגמרה המלחמה. אתה חושב, למה נגמרה המלחמה? כי נשיא ארצות הברית דיבר עם סדאם חוסיין, והאום דיבר איתו, והוא דיבר עם ההוא, והוא דיבר עם ההוא, יכול להיות. סתם היה, וטוב שהיה. אבל איפה דברים נחתכים? שמה. למה שמה? כי שם זה כמו מקדש. במקדש זה אבן השתייה, התשתית שעליה יושב כל העולם כולו, ומי שלעתיד לבוא לא יבוא לירושלים בחג הסוכות, לא ירד לו גשם. למה? כי מי שלא מחובר לשורש החיים, אין לו מה לעשות. אותו דבר, בזמן שבית המקדש נחרב, השכינה הולכת לבתיהם של צדיקים.
שזה אותה הבחינה. ומשם שורש החיות. וכשרוצים להמשיך חיים לעם ישראל, ממשיכים אותם משם. ולכן כל האנשים שמתאמצים להגיע לשם, זה מכך. הם רוצים להתחבר לשורש החיים. ואני כל שנה, וגם השנה בטח זה יהיה, כל שנה שאני מגיע למירון, מה אני חושב בראש שלי? ירושלים. מה אני חושב? הנה פה המשטרה מתאמנת, איך יהיה בעלייה לרגל. הנה פה אגד מתאמן, איך יהיה בעלייה לרגל. הנה פה רכבת ישראל מתאמנת, איך יהיה בעלייה לרגל. אנחנו מתאמנים, איך יהיה בעלייה לרגל. מה, בבת אחת נעלה לירושלים? מרגילים אותנו, לאט לאט. אור כזה, כזאת, כזאת כמות של אור שאדם מקבל, אם אנחנו נבוא בלי להתרגל אצל רבי שמעון, נבוא לירושלים, תפרח נפשנו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מרגיל אותנו לאט לאט. כל שנה עוד טיפה יותר אור, עוד טיפה יותר אור, עוד טיפה יותר קדושה, עוד טיפה יותר דבקות. אתה לא מתמוטט, אתה מתרגל לאט לאט. וכשיבנה בית המקדש, יתקיים בנו ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. יש סיפור קשור לפרשת השבוע. יש, זה מופיע בזוהר החדש בכתבו. יום אחד אבו חכמיה בבית מדרש השאלין ואמרים, יושבים חכמים בבית המדרש ושואלים שכללות שבתורת כהנים, מה שמופיע בחוקותיי בפרשת השבוע, עינון כנגד בית ראשון. כללות שבמשנה תורה, מה שמופיע בכתבו, הם כנגד בית שני וגלות אחרון. בסוף פרפת בחוקותיי, התבואו הבטחות, וחביב ודקות שבריחו לישראל, דכתיב וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור, וכתיב, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, להפר בריתי איתם. אז יש נחמה בסוף כל הכללות שמופיעות בחוקותיי. אבל בסוף הכללות שבכתבו, לא מופיעה נחמה, ולא מופיעות הבטחות. למה? זו השאלה הייתה בבית המדרש. אומר הזוהר, קם רבי יהודה בר אילאי ואמר, חבל על גריעותא דבר יוחאי. חבל שרבי שמעון בר יוחאי לא נמצא איתנו, הלך מאיתנו. ולת מאן דידבי. אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. ואילו ידה, ואם אינו יודעים איפה הוא מתחבא, לתרשו לגללה, אין לנו רשות לגלות, כי הרומאים רודפים אחריו. מספר הזוהר, רבי יוסי ברבי יהודה, הבן שלו, קם יומה חד בצפרה, יום הבוקר אחד הוא יוצא, רואה את כל העופות עפים באוויר, ורואה יונה אחת שהולכת אחריהם. קם על רגליו, ואומר, יונה, יונה, את בסדר. מזמן המבול את בסדר. מהמנה, מיום עד תופנה. את גם כן נמשלת, עם ישראל נמשל ליונה, דיוק נדע מה קדישה. קורא לה יונה, אומר לה, אני רוצה לבקש ממך שליחות, לכי לרבי שמעון. היונה מסתובבת, באה אליו, כותב רבי יוסי ברבי יהודה פתקה, מה שנקרא דואר יונים, מדביק לה, נותן לה, שמה את זה בפה, והיא הולכת לרבי שמעון. יש לה שליחות מרבי יוסי ברבי יהודה. רבי שמעון מקבל את הפתקה, קורא את השאלה, מה ההבדל בין כי תבוא לבחוקותיי? בבחוקותיי יש בסוף בשורות טובות, ובכי תבוא אין. התחיל לבכות. הוא אומר, הוא בוכה קודם כל, למה הוא לא יושב בחברים שלו ולומד? ובוכה שהסוד הזה לא התגלה, ומה יעשו הדורות האחרונים? התייאשו מן הגאולה חלילה. על שני הדברים האלה הוא בוכה. אומר הזוהר, מגיע אליהו הנביא. אומר לו, הייתי בשליחות אחרת, ראיתי שאתה בוכה, באתי. הוא לא יכול לסבול שרבי שמעון בוכה. באתי, שלח אותי הקדוש ברוך הוא לנגב לך את הדמעות. כך כתוב. ושדרה ניקוד שבריחו לשקחה דמעיך. שלח אותי הקדוש ברוך הוא להפסיק את הבכי שלך. אי רבי, אי רבי.
לא אה ואיץ צריך אשתה לגאלה צדקי המילין. את הסוד הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, אי אפשר כאן לגלות. זה סוד שאי אפשר לגלות אותו. אבל רבי שמעון לא נרגע, וממשיך לבכות, ואז הוא מתחיל להסביר לו את ההסבר למה ההבדל בין מה הייתה חומרת האבנות בבית ראשון, שבגללם אחרי 70 שנה הם יגלו, ומה הייתה חומרת האבנות בבית שני, שבגללם האבנות לוקחים אותם לאלפי שנים. אבל מכיוון שאין רשות לאליהו הנביא לגלות, באה הרוח ומעיפה את אליהו הנביא. עבר אחד רוחה ואף רישלון. וסליק אליהו לגוג על גל הדנורה. נשאר רבי שמעון לבכות, כן? והוא נרדם בפתח המערה, ובא אליהו בחלום. עכשיו יש לו רשות לגלות לו בחלום, אפשר לגלות לו. אומר לו, תקום רבי שמעון, שהקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול שאתה בורא. שלח אותי אליך, עכשיו יש לי רשות לגלות לך. והוא אומר לו, דע לך, בתוך כל הכללות האלה של כתבו, מתחבאות כל הישועות וכל ההבטחות. והוא מביא לו כמה דוגמאות ומסביר לו, ואז הוא אומר לו בסוף, אחרי שהוא מסביר לו דוגמאות, מראה לו איך בתוך מה שנראה כמו כללה יש באמת ישועה גדולה, אז הוא אומר לו רבי שמעון, טוב תגיד לי מתי תבוא הגאולה? אמר לרבי שמעון, באן אתר התגליה פירקנה דישראל באן הכללות. איפה מוצאים בתוך הכללות האלה את הזמן הישועה של ישראל? אמר לו, אשגח ודייק, תחפש טוב, דוחדה דבישה מכולו תמה נהווה. במקום שתמצא את הכללה הכי נוראה, שם תמצא את סוד הגאולה. כך אומר אליהו לרבי שמעון. פותח רבי שמעון את הספר, אשכח ודייק, ואשכח דכתיב, שהפסוק הכי נורא בכתבו זה, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת יומם ולילה ולא תאמין בחייך. הוא אומר, אין כללה יותר גדולה מזאת. שעם ישראל לא מאמין בחייו, לא מאמין בזכות שלו לחיות, לא מאמין שהוא יכול לחזור ולחיות. עבדה תקוותנו, יבשו עצמותנו, עבדה תקוותנו, נגזרנו. אין דבר יותר כללה מהדבר הזה. כשעם ישראל מיואש, מה תעשה איתו? כל הכלות האחרות לא מונעות את הגאולה, אבל כשעם ישראל מתייאש, אתה לא יכול לגאול אותו. הוא מיואש. אומר לו, אז נו, אז איך אני לומד מהפסוק הזה את סוד הגאולה? יושב רבי שמעון ומתענק ואומר, ואף על גב דיידעך עברי הזמן אינון חיים, גם כשעם ישראל, כן, חייך תלויים לך מנגד, זאת אומרת, גם כשעם ישראל מתחיל לחיות, כן, עם ישראל לא מאמין בגאולה שלו. הוא פחד את היומם ולילה ולא תאמין בחייך. אמר לו, זה סימן לגאולה. כשאתה תורא את עם ישראל, עומד מול הגאולה, מתרחשת מול עיניו, אבל גב דיד חברי הזמן אינון חיים, תלויין כמן וספיקן. הם כל הזמן מסופקים. זה באמת הגאולה? זה לא באמת הגאולה? ועיקר האינון ויצובים מילים. אמר לו, זה הסימן לגאולה. כשעם ישראל, למרות שהוא נמצא בתוך התהליך, הוא לא מאמין בו. הוא מסופק בו. וזה הסוד, כותב אותו רבי שמעון אחר כך על הפתקה, שם אותו בפה של היונה, ושוויה בפום שפנינה, והולך את היונה לרבי יוסי, והוא יושב ומחכה לתשובה של רבי שמעון. כיוון שהמגיעה היונה, אומר לה, כמה את נאמנה, כמו במבול, כן? עלי הכתיב ותבוא אליו היונה לעת ערב, הנה עלי זית טרף יפיה. לקח את הפתקה, נכנס לבית המדרש, סיפר להם את המעשה,
בחר רב יהודה ואמר, וי, אף על גב דלא ידעינן לה, למרות שאנחנו לא יודעים איפה נמצא רבי שמעון, אבל מקום שיפול העץ, שם יהיו. זאת אומרת, אנחנו מחוברים אליו, והוא מחובר אלינו. כן? אתר דר בר יוחאי תמן, חבריה בידי, אפילו אם הוא נמצא לבד, כולנו איתו. הוא מתארון מיני, והולפין על מיני, ואנחנו מתחזקים ממנו, למרות שהוא במערה, ואנחנו לומדים ממנו. זכאה נפשי לבר יוחאי, דקות שבריחו אבי דימי ניסין, והיו גזר וקוד שבריחו מקיים. כי בהתחלה הקדוש ברוך הוא לא רצה לגלות את הסוד הזה. ובסוף הוא מגלה את הסוד הזה, כיוון שהוא בוכה. ועתיד למהב הרשע לצדיקאיה, הוא עתיד להיות ראש כל הצדיקים, דיית ובגינת דהדן, ויקבל הפשחינתה, ויחמל הקוד שבריחו, וישתעשה עם צדיקאיה, וימלאו בואו נשתחווה ונכרה נברכה לפני השם עושנו. אני קורא לכם, זה הכל קטע מהזוהר, להבין מה שאנחנו יודעים, שכל מה שנכתב בזוהר, בתיקוני הזוהר, ובזוהר חדש, וכל הספר שכתב אותו רבי שמעון, אז הספר שהוא כותב אותו יחד עם החברים, למרות שהוא נמצא לבד, כל נשמות הצדיקים, אלה שבעולם הזה, ואלה שכבר מדורות שעברו לפניו, כולם היו שותפים איתו לכתוב את הספר החשוב הזה. וכמו שאמרנו, הספר ששם אותנו בקודש הקודשים, שם אותנו בין עצי השיטים העומדים, שם אותנו מול ציץ נזר הקודש, עושה אותנו כאילו אנחנו אשרי העם הם לומדיך, מי שלומד את הספר הזה הוא כמו לבושי חושן, תומך ואוריך. כאילו לובש חושן, כאילו יש לו הורים ותומים. מי שזוכה לייחס בקדושה הזאת. וזה הספר שהוא עוסק בעיקר להרגיל אותנו ולדבק אותנו לדרה בתראה בסוף יום היה, שבגיני, בזכותו, וקראתם דרור בארץ. שהקדוש ברוך הוא ישחרר אותנו משעבוד מלכויות, ושבתם איש אל אחוזתו ואיש למשפחתו תשובו, שבזכות הספר הזה יפקון מן גלותא ברחמה, בזכות הלימוד תורה הזה, בזכות התורה המיוחדת הזאת, עם ישראל זוכה באמת להיגאל מן הגלות ברחמים. בדקות שעוד נשארו לנו, אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפר לי יהודי אחד, שהוא כל שנה עולה לציון של רבי שמעון, לשמח שם את האנשים, לנגן, לחזק את רוחם. ויש שם סיפור, הוא סיפר לי, בעצמו. הוא אומר לי, סיפור פלא. הוא אומר שהוא פעם אחת נסע לאוסטרליה, ונתבקש להעביר איזו חבילה למישהו. ובתמימותו לקח את החבילה. כשהוא מגיע שם למכס באוסטרליה, אז בודקים לו את החבילה, ואומרו לו, יש שם סמים. לוקחים אותו ואת אשתו, אומר, אנחנו בשנה הראשונה, זרוקים אצלנו לכלא, לקחנו עורך דין שם מקומי, אמרנו, פה במקפידים בנושא הסמים, 28 שנים בערך. ההורים שלו פה בארץ, אבא שלו סיפר לי את זה אתמול. אני מכיר, שמעתי את זה ממנו, שמעתי את זה אתמול גם מאבא שלו. ומה יעשו? לא יודעים מה לעשות. למי ללכת קודם? לזה, להוא, לאחר. אמא שלו מסתובבת בין הרבנים, הגיעה לרב. אומרת לו, הרב, הבן שלי כך וכך. אומר לה, אני לא יודע מי זה הבן שלך. אבל את לא צריכה לדאוג בכלל. רבי שמעון איתו. רבי שמעון איתו, ואין לך מה לדאוג. היא אומרת לו, מה רבי שמעון איתו? היא אומרת, תגידי, איך הוא קשור לרבי שמעון הבן שלך? אז היא אומרת, כל שנה בל"ג בעומר הוא מנגן שם בציון של רבי שמעון. אז היא אומר לה, גברת, את לא צריכה עורך דין, את לא צריכה כלום,
עתירי ניסים ונפלאות. היא אומרת, יצאתי משם, אני אומרת לבעלי, מתקשרים לבן, העורך דין שם אומר, רבי שמעון לא מגיע לאוסטרליה. אומרת לה, אבל הרב הבטיח. אבל הוא אומר, פה לא מכירים את רבי שמעון. אוסטרליה זה רחוק, זה בקצה העולם. היא מספרת לי, הוא סיפר לי, הוא אומר לי, תוך יום, בא השופט, אומר, אשתך לא בעסק, נוציא אותה. אומר, ירד לי עול מהלב, קודם כל אשתי כבר לא בכלא. אומר, למחרת, בא איזה ערבי אחד, יש גם שם ערבים, מרביץ לי מכות. הוא אומר, למחרת, יום אחרי זה, בא מנהל בית הסוהר, הולך לשופט, אומר לו, תשמע, מרביץ לו מכות, תשחרר אותו. אומר השופט, בחיים לא הגיע אליי מנהל בית סוהר, לבקש שאני אשחרר אסיר. מעולם, אף פעם לא קרה דבר כזה, מיום שאני שם אותי לכס המשפט, לא קרה דבר כזה. אם מנהל בית סוהר בא לבקש לשחרר אותו, משחרר גם אותו. אומר, העורך דין אומר, בחיים דבר כזה לא היה. אבל אתה שואל איפה רבי שמעון? הנה רבי שמעון. הסיפור הוא סיפור ארוך, כבר הגענו לסוף השעה. אבל זה סיפור שבנה אומר לי, זה בדידיה ועובדה. לא נתפס בכלל. אם אדם לא מבין מה זה הדביקות ברבי שמעון. ויש לי עוד עשרות סיפורים שאני ראיתי במו עיניי. וזה הרב לימד אותנו. להידבק בצדיקים שזה דביקות בשכינה. התורה אומרת, ובוא תדבק, והגמרא אומרת, איך אפשר לדבק בקדוש ברוך הוא, ועל איש וחלה. אומרת הגמרא, תדבק בצדיקים, שבזכותם אתה זוכר לדבק בשכינה. אנחנו עולים לרבי שמעון, למירון, כדי לדבק בשכינה, דרך רבי שמעון. לקיים ובוא תדבק, דרך רבי שמעון. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, שתהיה ישועה גדולה וענקית לעם ישראל, בזכות רבי שמעון, בזכות תלמידי רבי עקיבא, בזכות רבי עקיבא, בזכות כל הצדיקים, זכותם תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן ואמן. הודיע בעזרת השם שרבותיי, לכבוד הילולת רבי שמעון בר יוחאי, כמדי שנה התקיימו הדלקות עם מורנו הרב, מיסודו של מורן הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, תתקיים הדלקה בציונו של רבי יהודה בר אילאי, כמו שהיה נוהג הרב זצ"ל, בשעה 8:00 בציון רבי יהודה בר אילאי. מי שרוצה להצטרף להדלקה הזאת צריך להגיע בשעה 7:30 ליד לכיכר המכללה בצפת, ליד מכללת צפת, משם תצא שיירה באישור המשטרה. ההדלקה המרכזית בעזרת השם על ציונו של רבי שמעון בר יוחאי במתחם ישיבת בני עקיבא שנמצא ממש צמוד לציון, תתקיים בעזרת השם בשעה 4. בשעה 2:30 יתקיים התוועדות עם מורנו הרב שמואל אליהו והרב דוד דודקביץ', ובשעה 4 ההדלקה המרכזית תודלק על ידי הרב חיים דרוקמן. הציבור מוזמן במתחם ישיבת בני עקיבא. רבי חיים אבא נקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מזאת ונאמר, אדוני חפץ למען צדקו הגדיל תורה ביעדי, גדל ומתקדש מרבה, ועל מה תגידה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב נשיכר, וחי יכון וגדה נכון, וחי יכון וחי יכון ישראל, בא גלה ובזמן קריב, נמרו אמן. שיש מרבה נברה ועולם הכנב מיד, מרב משתבח נכתה לו תורה ביבסר, ברוך אתה אדוני, אמן.